נשארנו ממש כמה שניות לסיום, אני רוצה שנראה רגע אחרון, ממש מאתמול, מצאת הצום, הרבה אנשים שולחים לי סרטונים, אבל והחלטתי שאת הסרטון הזה כולנו חייבים לראות, משפחה חרדית, שבזמן שכולנו התעסקנו במה שקרה אתמול בתל אביב, הם החליטו לצאת מהבית, לנסוע למוצב של חיילי צה"ל, ולהעניק להם שי קטן לקראת החג. בואו נראה את זה. יושב לו אישם במרומים, הוא הרופא כל חולים, הוא הנותן. שמתם להם, הביאו להם פיצות לחיילים, לאחר הצום. זה התרופה, זאת התרופה למה שהתחלנו היום בבוקר. אני חושב שאם כל אחד ילך לכיוון הזה, לא יתעסק עם מי להאשים ואיזה קבוצה עשתה, ושטויות כמו משיחים ודברים כאלה, שלא פותרים את הבעיה רק ומאשימים, להתחיל שכל אחד ייקח ברדיו שלו, ויעשה ולראות איך הוא מחבר, מאחד, מקרב, באהבה. ובאחדות. יש לנו אהבה והיא תנצח. בדיוק. יפה מאוד. דור עזרא, תודה רבה שבאת לנו הבוקר הזה.